רבים לא יודעים זאת, אבל אני פשוט חקיין מעולה. אני חקיין נהדר. רוצים הוכחה? תקבלו הוכחה. הנה, לפני כמה זמן הייתי מאוד רעב, מת מרעב, הייתי מת מרעב, ואז התחלתי לעשות... פתאום באה אליי חתולה, התחילה להעניק אותי. היא חשבה שאני התינוק החתולי, התינוקי שלה. עד כדי כך אני חקיין טוב. אני גם יודע לחכות צממית. שיט, יצא לי דביבון.